אז אנחנו מדברים על לילה נוסף שעבר במלחמה הזאת. במהלך הלילה דיווח על חילופי אש באזור קיבוץ סעד בין כוחותינו למחבלים. לפי הדיווח הזה מספר מחבלים חוסלו, כך אנחנו מצליחים להבין. יתרה מכך, אנחנו מדברים על לילה נוסף של כתישה אווירית ברצועת עזה. הרבה מאוד יעדים שהיו, הרבה מאוד יעדים הותקפו, כך גם לא רק מהאוויר, גם סיוע מהים וגם כמובן כוחות קרקע, ארטילריה ונוספים שנכנסים עד עד לפעולה. במהלך הקרבות הללו אנחנו גם יכולים לדווח שבמרחב עוטף עזה לאט לאט אפשר בהחלט להרגיש שיש את השתלטות המרחב עליה. הצליחו ככה לעבוד קשה מאוד כבר ביום הרביעי, אנחנו מדברים פה על תחילת היום הרביעי ללחימה, הם מצליחים באמת להשתלט על הרבה מאוד אזורים, אבל כמובן בד בבד עדיין יש דיווחים לעתים על חילופי אש, אז לא ניתן להכריז לחלוטין על העוטף כן נקי ממחבלים. זה כנראה ייקח עוד שעות, נקווה שלא יותר מזה. סך הכל גם קצב השיגורים מעזה יורד משמעותית, אפשר להגיד, ואנחנו, אתה יודע, לקראת יממה נוספת, וזה משהו שכרגע במערכת הביטחון בזהירות אומרים שיתכן מאוד שהתקיפות המאוד עוצמתיות מצליחות אולי להוריד מעט את קצב השיגורים, וגם כמובן את מה שהיה עד לפני קצת יותר מיממה, קצב החדירות משטח עזה, כן. שטח ישראל. נקווה שכך יישאר, ונקווה שאנחנו לקראת יממה במה שנקרא יהיה היפוך קערה. זאת השאיפה כרגע במערכת הביטחון, לעבור מהגנה וספיגה להתקפה על מלא ברצועת עזה. הלל, בוא נביט צפונה. אתמול יום אולי הכי רועש בצפון מזה הרבה מאוד זמן. חמישה טרוריסטים של חיזבאללה נהרגו על ידי צה"ל, והתגובה של החיזבאללה היא עדיין תגובה יחסית זעומה. איך בצה"ל מתייחסים לזה? גם בתגובה שהיא יחסית זעומה, שני הצדדים הם כרגע כן מתקדשים אחרי הרבה מאוד זמן. כמו שאתה אומר, חיזבאללה מבצע שיגור של 10 פצצות מרגמה. מצד שני גם צה"ל תוקף. יש לפי דיווח ערבי 5 מחבלים מחוסלים ארגון הטרור חיזבאללה, וגם לנו לצערנו הרב יש נפגעים, ביניהם סמח"ט 300 יש נהרג באחת ההתקלויות. זה מה שקרה קורה בגבול הצפון. זה כבר לא שקט מתוח, זאת מתיחות שלעיתים היא גם במסגרת חילופי אש, וכולם מקווים, לפחות בצד הישראלי, שזה יישאר כמתיחות בלבד, ולא חלילה עוד אירועים של חילופי אש או גרוע מכך. אנחנו עוקבים, ומערכת הביטחון בעיקר עוקבת בדריכות, עם אצבע על הדופק, עם הרבה מאוד אמצעים, שחס וחלילה לא תיפתח זירה נוספת גם בצפון. הלל, מתי צפויה להגיע נושאת המטוסים פורד לחופי ישראל? אז זאת שאלה טובה. אין כרגע מידע מדויק מתי זה יקרה, אבל כן אפשר להגיד שאותה נושאת מטוסים, ככל שהיא תתקרב, היא גם תוכל לסייע ממרחק, היא לא חייבת לגון בחופי ישראל כדי לעשות את זה. בהחלט. ויש לה את היכולות שלה. נקווה שלא נזדקק להם, צה"ל מספיק חזק לבדו.